אריאנה גרנדה גרועה עם חרא מוזיקה? מה? ממש לא. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז בסרטון של היום אני מאוד מתרגשת, כי אנחנו הולכים לאכול. סוף סוף עוד סרטון של מוקבנג, אז בוא נתחיל כי אני מורעבת. אז האמת שראיתי ש-KFC האמיתיים הגיעו לארץ, אז אמרתי, אוקיי, אני חייבת לאכול את זה. האם זה כמו בחול? האם זה טעים? האם זה חריף? ואל תשכחו לעצור את הסרטון וללכת להביא לעצמכם איזה משהו לאכול. הבקט המפורסם שלהם. גם צ'יפס, וואלה. סלט קללוס, אין לי מושג איך אומרים את השם של הסלט הזה, אבל אני מאוד אוהבת אותו. יש פה מלא רטבים. ימי. זה נראה כזה כמו בוריטו. והדבר האחרון שלקחתי, ההמבורגר הזה שנראה סופר טעים. רגע, טאמבנייל. אז ביקשתי מכם באינסטגרם שלי, בסטורי, שתרשמו לי כל מיני דעות לא פופולריות. אגב, הצ'יפ שלהם אחלה. מי שלא יודע מה זה דעות לא פופולריות, זה בעצם דעות שבדרך כלל אנשים לא חושבים. אומייגאד. אז אתם רשמתם כל מיני דעות לא פופולריות שאתם חושבים, ואני בן אדם די בסיסי. הדעות שלי הן בדרך כלל כן פופולריות, זאת אומרת דעות שרוב האנשים חושבים. אומייגאד. אני בגן עדן. וואו. איך התלכלכתי ככה? ננגב עם הצ'יפס. הופה. רק שאני לא אלכלך את המרץ שלי. קישור בתיבת מידע למטה. סורי שאני ממש מקדמת את עצמי. רשמו פה, סושי זה לא טעים. בעיניי, סושי זה הדבר הכי טעים בעולם. אפילו שאני עכשיו אוכלת עוף. אבל בעיני ניקיטה, חבר שלי, סושי זה הדבר הכי דוחה בעולם. רוב האנשים שאני מכירה אוהבים סושי. תגידו לי אם אתם אוהבים. אגב, על כל דעה שאני אענה, תגידו לי אם גם אתם מסכימים איתי או שלא. יש לי אפצ'י. זהו, אין יותר. נועה קירל לא שרה כזה יפה, היא פשוט פרפורמרית מטורפת. אני די משוחדת, כי כמו שאתם יודעים, אני חולה על נועה קירל. כן, אני בחורה בת 25 שמעריצה בחורה בת 18. אני חושבת שהיא מדהימה, היא עובדת קשה, ולדעתי היא דווקא שרה מהמם, אחרת היא לא הייתה מצליחה. אם היא הייתה שרה לא כזה יפה, אז אני לא חושבת שהיא הייתה מגיעה לרמה כזאת עולמית. וזה נכון שהיא פרפורמרית מטורפת, וזה לגמרי פלוס, כי יש הרבה זמרים שהם שרים ממש יפה, אבל הם לא פרפורמרים מטורפים. ובגלל זה אני חושבת שהיא כל כך אדירה, כי היא גם שרה יפה והיא גם מופיעה מדהים. אז תגידו לי מה אתם חושבים. אני אומרת לכם, המקור הרבה יותר טעים מכל החיקויים, ואני מתכוונת לאוכל. וואו. איאן מיומני הערפד לא חתיך. אני יודעת שרוב הבנות חושבות שהוא חתיך, ויש גם הרבה שכאילו, לא, הוא לא חתיך. אני חושבת שיופי זה בעיני המתבונן. לא כולן חייבות לחשוב שהוא חתיך. אני נגיד, תמיד חשבתי שהוא חתיך, לא יודעת, יש לו יופי כזה. בוגר, ופשוט נראה כזה מושך. הכל עניין של טעם. וואו, איך אני אוהבת עוף. אתם יודעים שאני לא אוהבת חריף, אבל הכנפיים לא כאלה חריפות, הן כאילו פיקנטיות. מי שרשמה בילי אייליש מוגזמת. מה? אני חושבת שלהיות מוגזמת זה לא דבר רע. אני בן אדם מאוד מוגזם באופי שלי. כי אני מאוד מוזרה. אם כאילו את מתכוונת מבחינת המוזיקה שלה, המוזיקה שלה לא מוגזמת. היא דווקא מאוד כזה מרגיעה, לפחות אותי. אם את מתכוונת ללבוש שלה, אני חושבת שהלבוש שלה הוא דווקא הכי לא צעקני שיש. שכחתי להביא מפיות. נגיד יש זמרות שהלבוש שלהן באמת מוגזם, בקטע טוב. נגיד אני ממש אהבתי את הלבוש של ליידי גאגה פעם, הוא היה כזה מוגזם בקטע שאתה אומר וואו איזה יצירתית, איזה מקורית. וזה שבילי אייליש צובעת את השיער זה גם לא נראה לי מוגזם, כאילו היום מלא צובעים את השיער.
אריאנה גרנדה overrated. אני לא מסכימה עם זה, וכן, זה בגלל שאני שרופה על אריאנה. אני פשוט חושבת שלאריאנה מגיע כל הפרסום, כי היא מוכשרת בטירוף. והיא שרה מהמם, היא מופיעה מטורף. היא משחקת ממש טוב. מה שכן, מרגיש לי שהרבה אנשים אוהבים את אריאנה בגלל שזה סוג של נהיה טרנד כזה, לא כולם מן הסתם, אבל אני כן מרגישה שמאז שאריאנה ממש עלתה, אז פתאום הגיעו כל מיני אנשים שהם אומרים אני ממש אוהבת אריאנה. כנה לגבי בילי אייליש, אני מכירה מלא אנשים שלא ידעו מי, ובגלל שכולם אוהבים אותה, אז הם גם אוהבים אותה. אתם מבינים על מה אני מתכוונת? כאילו, אני כן חושבת שיש אנשים שאוהבים אותם, כאילו, אני אוהבת את שתיהן, אבל אני כן מרגישה שפתאום יש אנשים ש... מעריצים אותן, רק בגלל שזה פופולרי להריץ אותן. וואו, אני אוכלת כמו חזיר, אני יודעת. חומי יותר טעים מנוטלה? סורי. בצבא היו מביאים לנו רק חומי, וזה פשוט ממרח כל כך גרוע. אני לא אוהבת בכלל. הגיע הזמן שאני אטעה מזה. בנות מלאות זה משהו שהוא מתקבל בחברה. אז האמת שבשנים האחרונות באמת הרבה יותר מקבלים בנות מלאות, שאני חושבת שזה מהמם לגמרי. מצד שני, לצערי, אני חושבת שעדיין לא מקבלים ב-100%. זה ממש מבאס. לי אישית נמאס מהמודל יופי שכולנו מכירים. כל פעם שאני רואה דוגמנית מלאה, אני אומרת, "Yes, girl, do it." כאילו, באמת. ונגיד, אם אני רואה מישהי מלאה, מעלה טיק-טוק שהיא רוקדת, אז מצד אחד היא מקבלת מלא תגובות של מלכה, "כן, תרקדי, תמשיכי לעשות מה שאת אוהבת, אל תשימי על תגובות רעות." ואז מצד שני, אני רואה מלא תגובות רעות שיורדות עליה. או נגיד, אני רואה מישהי מעלה תמונה בביקיני והיא מלאה. יש את התגובות המפרגנות, ואז תמיד יש את האלה שכאילו, איך את מעזה ללבוש ביקיני? אסור לך, בלה בלה בלה. מותר לה ללבוש מה שהיא רוצה, זה לא משנה מה המשקל שלה. ואני מקווה שיום אחד זה יהיה מקובל ב-100%. נייק יותר טובים מאדידס. האמת שאני סופר מסכימה, כי אני פשוט הרבה יותר אוהבת נייק. זה פשוט הרבה יותר יפה בעיניי. קיי-פופ זה טוב. רוב האנשים לא אוהבים קיי-פופ, לפחות בארץ. אני מקבלת מלא תגובות של איך, וכשאנשים יודעים שאני שומעת קיי-פופ, אז הם כזה, מה, למה, זה לא נשמע טוב. וזה מבאס אותי, כי יש כל כך הרבה שירי קיי-פופ, כל כך הרבה להקות. אני אישית יותר אוהבת את בלאק פינק ו-BTS. נגיד אחותי יעל, היא מקשיבה לכל כך הרבה להקות אחרות, ובאמת שיש כל כך הרבה סוגים של שירים. אני מרגישה שאנשים לא באמת נותנים צ'אנס למוזיקת קיי-פופ, וזה די חבל, כי יש להם מוזיקה באמת איכותית. כמובן שאיכותי זה בעיני המתבונן, או יותר נכון בעיני השומע. טיק טוק הרבה יותר טוב ממיוזיקלי. אני חושבת שלשניהם יש חסרונות ויתרונות. אני מרגישה שמיוזיקלי היה הרבה יותר תמים. מצד שני, היום בטיק טוק לכולם יש את ההזדמנות לקבל במה, שזה מהמם בעיניי. אני מעדיפה את שניהם באותה עמידה. עדי ביטי הלכה להישרדות נטו בשביל יותר להתפרסם. אני מאוד אוהבת את עדי ביטי, כמו שאתם יודעים, אבל אני חושבת שזה לא כל כך פייר להגיד דבר כזה, כי תכלס כל מי שהולך להישרדות או לתוכנית ריאליטי, אז הוא רוצה להתפרסם יותר, כי גם קוראים לזה הישרדות VIP, בגלל זה הם לקחו את כל המפורסמים. ותכלס עדי ביטי היא בין המפורסמות בהישרדות VIP. כאילו, מן הסתם זה מפרסם אותה יותר, אבל אני לא חושבת שבשביל זה היא הלכה להישרדות. מה שכן, הישרדות עשה לה מאוד טוב, כי עכשיו אנחנו מכירים יותר טוב את ה-DBT ורואים איזו נערה מדהימה היא. בלי קשר, אני מאוד הייתי רוצה שה-DBT תנצח בהישרדות. אגב, אני חושבת שזה שה-D בהישרדות, היא בעצמה מביאה פרסום להישרדות, כי אנשים שאוהבים אותה ולא צופים בהישרדות אומרים, וואו, ה-D בהישרדות, בוא נראה הישרדות. אז זה win-win situation כזה.
גאליס יותר טובה מכל סדרה אחרת בעולם. אוקיי, אני חושבת שגאליס זו סדרה באמת טובה, אבל לא הסדרה הכי מדהימה בעולם. ראיתי הרבה יותר טובות ממנה. בתור סדרת נוער ישראלית, אני חושבת שהיא לגמרי מדורגת אצלי בין החמש הכי טובות. השמיניה מקום ראשון למי ששאל. מחאת המכנסיים לא מוצדקת. אוקיי, אני מה זה לא מסכימה עם זה? אני חושבת שמחאת המכנסיים הכי צודקת בעולם, כי אם לבנים מותר, אז גם לבנות צריך להיות מותר. כאילו מה הקטע שאסור לנו? אני חושבת שחייב להיות פה שוויון. זה לא הגיוני שיכניסו בן עם מכנסיים קצרים לבית ספר, אבל בת עם מכנסיים קצרים לא יכניסו אותה בגלל שהיא בת, בגלל ש... אוי, היא חושפת את הרגליים שלה וזה מגרה בנים. סליחה? אני חושבת שבנים צריכים לשלוט על עצמם. אני מקווה שהמחאה הזאת תצליח בסופו של דבר, כי בתקופה שלי זה גם היה ככה, ואף פעם לא הקשיבו לנו. תגידו לי איך זה אצלכם בבית ספר? אם כבר הבית ספר מאשר מכנסיים קצרים, אז שיאשרו את זה לכולם. ואם הם לא מאשרים לכולם, אז שלא יאשרו לאף אחד. זה מה שאני חושבת. האפליה הזאת פשוט מעצבנת. מי אוהב קולה? זה מגיל. אני אוהבת. לא מכירה הרבה אנשים שלא אוהבים. גם נשים מטרידות גברים. זה נכון לגמרי. גם גברים מטרידים גברים, וגם נשים מטרידות נשים, וגם גברים מטרידים נשים, וגם נשים מטרידות גברים. לא אוהבת את מצעדי הגאווה, ולדעתי ממש צריך לא לתת בזה יד ולא לעשות את זה. זה שאת לא אוהבת מצעדי גאווה לא אומר שלא צריך לעשות את זה, פשוט אל תלכי למצעדי גאווה. עצוב לומר שהשנה היא 2020 ועדיין לא מקבלים את קהילת הלהט"ב ב-100%, ובגלל זה אני חושבת שכן צריך להמשיך עם המצעדי גאווה עד שאנשים יבינו ויכבדו אחד את השני. ואם אף אחד לא ייתן לזה יד, אז השנאה הזאת רק תמשיך. ובאמת שקהילת הלהט"ב עברה כל כך הרבה דברים קשים, והם פשוט סך הכל רוצים את השוויון שלהם. כמו שאת היית רוצה שיקבלו אותך, אז הם רוצים שיקבלו אותם. אם את אוהבת בנים, אז שיהיה לך בכיף, אבל זכותם לאהוב את מי שהם אוהבים. ותארי לך, היית בעולם הפוך, שלא היו מקבלים את הנטייה המינית שלך. נגיד אם את אוהבת בנים, אז את מבינה. משהו שחייב להמשיך להילחם עליו עד הסוף. וחודש גאווה שמח לכולם. האמת, אני מאוד מתבאסת שאין השנה מצעד גאווה, כי אני כל שנה הולכת, ועכשיו בגלל הקורונה אי אפשר, אבל אמן שנה הבאה יהיה ונחגוג. חורף יותר טוב מקיץ. אני שונאת חורף. קיץ לשלטון. אנשים משתמשים במילים מפגר, הומו, אוטיסט, נכה כקללה, וצריך להפסיק עם זה. אני לגמרי מסכימה עם זה. אני גם חושבת שצריך להפסיק להשתמש במילה שמן כקללה, כי זה לא כללה. שתדעו, כשאתם מקללים בן אדם במילה נגיד הומו, אז זה לא דבר רע להיות הומו. זה פשוט דפוק להשתמש בזה כקללה. יש אנשים שהם באמת מפגרים, ויש אנשים שהם באמת אוטיסטים או נכים. כשאתם לוקחים את העובדה הזאת והופכים אותה לכללה, זה לא בסדר. איך פגשתי את אמא טוב יותר מחברים? לדעתי לא. שתיהן סדרות מעולות, אבל חברים הרבה יותר טוב. עדיף בית ספר מלמידה מרחוק. יצא לי ללמוד קורס אחד מקוון במחשב, וזה היה ממש משעמם. אני באמת מעדיפה בית ספר, במקרה שלי זה היה אוניברסיטה. אבל מצד שני, לפעמים לא בא לך לקום מוקדם בבוקר וללכת לבית ספר, אז אולי מקוון זה כיף, אבל לא להרבה זמן. וואו. טיק טוק זה לא ממכר בכלל. טיק טוק זה האפליקציה לדעתי הכי ממכרת שיש, שגורמת לי כל הזמן להיות ככה בפלאפון. אינסטגרם יותר טוב מטיק טוק. האמת שאני יותר נמצאת באינסטגרם. מצד שני, אני מרגישה שרוב האנשים יותר אוהבים טיק טוק, אבל נראה לי ששתיהן אפליקציות כל כך שונות בתוכן שלהן, אי אפשר כל כך להשוות ביניהן. חתולים יותר חמודים מכלבים. האמת שאני יותר אוהבת כלבים מחתולים. אין דבר כזה ידידים, תמיד מישהו ירצה מעבר. לא, למה? יש לי מלא ידידים ואין בינינו שום דבר מעבר. אני חושבת שידידות זה לגמרי משהו אפשרי. האמת שאני ממש סבתי. פינת פרגן ליוטיובר, אוו יא יא יא. אז יוטיוברית שאני רוצה
רוצה להמליץ לכם עליה הפעם קוראים לה נועם דביר, היא ממש קרובה ל-2000 רשומים, היא עושה מלא סרטוני פרי סטייל, אחים שלי מאפרים אותי. אז זאת הוצאה הסופית. אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, לכו להגיד לה שבאתם ממני. אם הגעתם עד לפה, תגיבו תפוח אדמה. אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון. מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביי יוש!